אחי, יש ג' עבודות שהם מפסידים עבודת התפילה. הרבי מסביר ש דיברנו על רפואה על ידי דבר השם, ועשינו להסביר למה רפואה על דבר השם, על ידי דבר השם, יש שתי בחינות של דבר השם. יש דבר השם שמשתלשל מלמעלה דרך כל הכוכבים, ואז צריך להתרפא בעשבים שהם מתאימים ושייכים לאותו מהלך, ויש דבר השם שהוא מגיע ישירות בשמי השורש, וזה העניין של התפילה שהוא שורש הכל. ואמרנו שצריך להתרפות, להשתדל להתרפות במקום הזה של הדבר השם שהוא התפילה, כי זה משחרר אותך מהצמצומים של העולם הגשמי. העולם הגשמי אפשר להתרפות בעולם הגשמי, אבל אז אתה יכול רק בצורה מאוד מאוד מסוימת. העולם הגשמי הוא עולם עם הכללים שהם אמנם כללים אלוקיים, אבל הם כללים מאוד מאוד קשוחים, מאוד מקובעים אפשר לומר. אם אתה נכנס למהלך הזה, אז אתה חייב להיות רק בדיוק של המקום הזה, ובסוף זה גם מצמצם אותך. אדם שמתרפא מדבר השם, אז הוא בעצם נהיה בן חורין, מכיוון שזה נקודה מאוד חשובה, כי זה כך הרבי ממשיך ביוד. אדם שהוא פועל בתוך העולם הגשמי, ודיברנו על זה בריחוץ, איך אדם, למה אדם צריך לפעול בתוך העולם הגשמי, כי הוא לא מלאך, אבל כשהוא פועל מתוך העולם הגשמי, הוא צריך להיזהר שהעולם הגשמי לא ישלוט בו. זאת אומרת שהוא לא יהיה כפוף לעולם הגשמי. יש הבדל מאוד גדול בין אדם שפועל בתוך הגשמיות, אבל הגשמיות לא שולטת בו, לבין אדם שהוא פועל בתוך הגשמיות, והגשמיות קובעת בשבילו כל דבר ודבר. גם בנושא הזה של הרפואה, זה טוב שאדם פועל בתוך הזה, אבל אם למשל אדם יגיד, ויש סיפורי, יש כמה וכמה סיפורי צדיקים על זה, שבן אדם, אני יודע, כל מיני צדיקים, שאיזה רופא אמר להם, אני לא יודע, לא ללכת למקווה, כי הוא חולה, והוא קר, מקווה קר, או מקווה בכלל, ומישהו אחר אמר, שאי אפשר, אי אפשר לקום מוקדם, כי זה לא בריא, או אי אפשר, זה לא יודע מה, סיפורי, כמה וכמה סיפורי צדיקים על זה. אז יש בן אדם, הוא אומר, מה אני יכול לעשות? אני יודע, זה ככה זה, אני חי בתוך העולם הגשמי, אני חייב בדיוק ליישר קו עם העולם הגשמי, ודאי, זה לא דבר בריא, לקום באמצע הלילה או ב-4 בבוקר, ואז לקפוץ למים על הבוקר, משהו לא בריא בזה, לצעוק הרבה, זה לא בריא. אז אם אדם חי בתוך הדבר הזה, אז הוא בעצם, הוא חייב להיות, הוא בעצם נשלט על ידי המציאות הגשמית. וגם אדם שהוא בעצם מכיר בזה שזה גם הטבע זה דבר השם, אבל עדיין הטבע זה דבר השם, אבל אתה חייב, ליישר קו לפני כל הגחמות וכל כל הטענות של העולם הגשמי. העולם הגשמי יש לו הרבה גחמות, הרבה קביעות, ש אתה לא רוצה שזה יחייב אותך את כל הדברים האלה. אתה רוצה לפעול בתוך המציאות הגשמית, אבל אתה רוצה, כי אנחנו לא מלאכים, אבל אתה רוצה לפעול בתוך המציאות הגשמית בשחרור. אני אעשה מה שאני רוצה, או מה שאני מרגיש שזה נכון. כדי להגיע לשחרור הזה, אז אדם חייב שיהיה מחובר לדבר השם שבא מהתפילה. זה בדיוק הדוגמה, רבנו אומר, אני מבין, אני צריך להתרפות על ידי הגשמיות, אי אפשר להתרפות על ידי דיבורים, רק דיבורים. אבל אני, מה אכפת לי, אני רוצה לאכול מה שאני רוצה ולהתרפות על ידי מה שאני רוצה. אני לא רוצה בדיוק את העשב הזה ורק זה, וצריך לקחת את זה בצורה כזאת, בצורה, בעניין כזה, לא, מה טוב. אז זה עיקר הנקודה. אמרנו שיש עוד כמה נקודות, אבל זה עיקר הנקודה, למה אדם צריך להיות מחובר לעניין של,
של של דבר השם שבא מהתפילה. עכשיו יש דבר מעניין, רק אני אוסיף את זה, זה עוד בתת. אז הרבי אומר, הבחינה הזאת שהוא מתרפא מהתפילה, מדבר השם שזה תפילה, זה בחינת עבדתם את השם אלוקיכם, פרח את לחמך ואת מימך, והסירות עם מחלה מקרבך, ועבדתם את השם, עבודה זו תפילה. הרבי יכול להביא הרבה מקורות לזה. המושג הזה, עבדתם את השם, זה דבר שמופיע כמה וכמה וכמה פעמים בחזל, במדרש, בכל מיני מדרשים, איזו עבודה שבלב, יש כמה וכמה מקומות שחזל לימדו אותנו שמה שכתוב בתורה ועבדתם, הכוונה היא עבודת התפילה. ואיזה מקור הרבי הביא, לפחות מי שכתב את את המראי מקומות, דווקא את הגמרא בבבא קמא, דווקא שמה מישהו ראה את הגמרא בבבא קמא? חידוש, הגמרא בבבא קמא. איך מופיע שם העניין של עבודת התפילה? אומרת הגמרא, יש פה כל מיני מימרות של איך צריך להתנהל ואיך צריך לחיות. אמר לי רובה לרבה, ברמרי, מנה מילתא, מאיפה הדבר הזה, מאיפה העיקרון הזה, תכף תשמעו איזה עיקרון, או התנהלות. דאמו רבונן, השכם ואכול בקיץ מפני החמה, ובחורף מפני הצינה. חשוב לאכול מוקדם בבוקר שאתה קם. ידעתם שיש כלל כזה? אוהו, בעיה. אבל מה לעשות? כנראה שיש עיקרון כזה שאדם קם בבוקר, הוא צריך לאכול. היצ חם, בחורף קר, לא יודע. ואמרי אינשי, שהגמרא אומרת, זה תמיד חוכמה כזאת שהיא מעין מקובל, חוכמה מקובלת, שבדרך כלל היא מהאוילם, בדרך כלל היא מיוסדת על התנהלות מקובלת וסבירה. אמרי אינשי, שיטין רהותי רהות, ולא מטה לגברה, תמיצפרה קרח. מה זאת אומרת? שישים איש, רש"י אומר, שיטן רהותי רהות, 60 איש רצו ולא הגיעו לאוכל שחרית. מי שאוכל על הבוקר מקפיד על האמירה הזאת, השישים הרצים הכי טובים לא יכולים להשיג את הבן אדם שעל הבוקר קם ואכל. אכל סנדוויץ' על הבוקר. זה הפוך, אם זה מחביל, לא? אתה אומר חוכמת ההמון השתנתה, אולי. לגמרי, אולי, אבל תקשיבו, זה מדהים. יש עניין כזה, אני אומר שבזה הרפואה יכולה להשתנות, אבל העיקרון נשאר. יש עניין כזה שצריך לאכול על הבוקר. דכתיב, לא ירבו ולא יצמאו, זה פסוק מישעיהו, לא ירבו ולא יצמאו ולא יקם שרה ושמש. זאת אומרת, יש פסוק בישעיהו שמי שאוכל על הבוקר, אז מי שלא רעב על הבוקר, לא צמא על הבוקר, אז הוא חזק מאוד, הוא מצליח לעבור את העולם הזה בשלום. אני אומר שזה קשור, אולי זה לא הנקודה שלנו לגבי אכילה על הבוקר, אולי זה התובנות השתנו פה, אבל יש מלא תובנות גם בעולם המערבי וגם העולם האלטרנטיבי סיני, לא יודע, כל אחד עם התובנות שלו, וצריכים להקפיד. אף אחד מהם לא אומר לאכול בבוקר, לא משנה, הם אומרים דברים אחרים, כל אחד עם העניינים אחרים, הם אומרים דברים אחרים, והדברים האלו הם ודאי יש בהם חוכמה, אבל לא עכשיו מזלזל בזה, ודאי יש בזה באמת חוכמה, ונראה כל אחד לפי השיטה שלו שיש חוכמה, והחוכמה הזאת היא חוכמה שאם מתנהלים איתה נכון, אז אדם יהיה בריא ואדם יהיה חזק ולא יהיה חולה. ובדיוק קיבלתי חצי הרצאה על זה שלשום, אז אני על הצד הרפואי, הצד הפסימי, אז אני זוכר, כי ממש אתמול ששום כדי ילדים שלי דיבר איתנו על הדיבר, ישבנו בברית, אז דיבר לנו.
שמה? לא משנה, זה עיקרון של איך צריך לאכול ומה צריך לאכול וממש, ואני אין שם ברור, זה לא... ובכל אופן, אומר את הגמרא, לא, שרנתן אומר לכם ברור על משהו שאתם אומרים. לא, אז בכל אופן, אז הוא אמר לו, זה אמר רובה לרבה בר מרי. יש מקור בתנך שצריכים לחיות לפי הכללים הבריאים והנכונים והטובים של עולם של הטבע. כן, זה צריך, מי שיחיה לפי המקובל ולפי הנהוג, אז הוא יחיה חיים טובים. אמר לי, את אמרת מהתם, אתה מביא ראיה משם, מההוכחות, מהפסוקים על איך צריך להיות בריא, בתוך הגשמיות, ואנה אמינה מהכה, ואני, יש לי פסוק אחר, ועבדתם את השם אלוקיכם, זו קריאת שמע ותפילה, מפה, הרבי מביא שעבודה זה קריאת שמע אבל גם תפילה, ומיד אחר כך כתוב וברך את לחמך ואת מימך, וזה פת במלך וכיתון שמיים, מכאן ואילך והסירות היא מחלה מקרבך. ועבדתם את השם אלוקיכם וברך את לחמך ואת מימך והסירות היא מחלה משכמה. זאת אומרת, מה הוא אומר? מה זאת אומרת? מה ההוכחה של רבא בר מרי שאומר לרבא? הוא אומר לו הפוך. אני אומר, אתה רוצה להיות בריא? תתפלל. כתוב עלו, ועבדתם את השם אלוקיכם, וברך את לחמך ואת מימך, והסירות עם מחלה משכמך, הסירות עם מחלה, כן. מה זאת אומרת? לא, אמרת להתפלל ואז תוכל ללכת למים. לא רק להתפלל, נכון? נכון, וגם הדגיש, אבל מה הדגש שלו? הדגש שלו הוא אז, קודם כל תתפלל, כי הלו ההצעה של הרפואה, לפחות אז, אני לא משנה, אפשר לתרגם את זה היום להיצעות אחרות, עבודה של הרפואה שם, דבר ראשון תקום, דבר ראשון תאכל, יש פה איזה משהו מחזק, ואז מה הוא אומר? הוא אומר להם, מה אתה מדבר? אתה יודע מאיפה אני אומר שצריך לקבל כוח? קום תתפלל. זאת אומרת, זה לא שאני אומר ש... גם, ועבדתם השם לוקחם וברך את לחמך ואת מימך, אותו דבר. זה לא שתתפלל ואל תאכל. תהיה בסוג של רוחני כזה, לא יודע, תענית משבת לשבת. לא, לא, תאכל. אבל ברגע שהנקודת החיבור שלך למציאות הוא דרך דבר השם, שזה התפילה, אז אתה חי, בואו, אכלת את לחמך ואת מימך, אתה חי בתוך המציאות הגשמית, ואנחנו לא מלאך, וצריך לחיות באמת בתוך הגשמיות, אבל מה? מה שקובע, אתה עכשיו משוחרר, אתה לא צריך משהו ככה ומשהו אחר, כללים מסוימים, אתה לא חי, אתה לא צריך את הכללים האלו, תאכל מה שאתה רוצה, מתי שאתה רוצה, ברור, תאכל, תהיה חלק מהמציאות הגשמית, בסדר, אני לא אומר לך לא. אבל אתה, אז אתה פועל בתוך הגשמיות, אבל אתה השתחררת מהכללים של הגשמיות. כי הכללים של הגשמיות הם כללים מאוד מאוד, כמו שאמרתי קודם, מאוד קשוחים. רק עשב מסוים יכול לרפות מחלה מסוימת. ורק אם תאכל על הבוקר, שוב, לא משנה שזה ישתנה היום, אבל לפי התפיסה של אז, רק אם תאכל דבר ראשון בבוקר, אז תהיה חזק. זה הכללים, יש בזה היגיון פיזיולוגי, היגיון, אתה יודע, זה לא קבלה. זה לפי ההבנה שלהם אז, והיום יש את הכללים של היום, שהכללים האלו הם מחייבים, לא משנה לפי איזו שיטה, אבל הם מחייבים שאתה תאכל בצורה, או תחיה, בצורה מאוד מדויקת, מסוימת, כדי שתוכל להיות בריא. כדי שתוכל להיות בטוב, כדי שתוכל להצליח. ובא רבא בר מרי, רבא בר מרי, ואומר, מה אתה מדבר? הוא אומר, אתה תהיה מחובר לדבר השם, ואז אתה תקבע מהנקודות, מה שחשוב לך, מה שמעצב לך את המציאות, את החיים, זה דבר השם. אבל זה מדרגי, הרב. לא מדרגי. מה הוא עד שהוא מגיע לשם? לא. הוא אומר, כך צריך לחיות. אדם צריך לחיות בצורה כזאת שכשהוא מחובר לדבר השם, אז
ההתנהלות שלו במציאות הגשמית, בסדר, זה יסתדר, הכל יסתדר. כי הוא ברך את מימך ואת לחמך ולמך וסירותי מחלה, הסירותי מחלה ממך זה נובע עבדתם את השם אלוקיכם, משם זה בא. רב, למה אומר קריאת שמע בתפילה? למה לא רק תפילה? אני חושב שזה קשור להמשך. קריאת שמע זה קבלת עול מלכות שמיים, ותכף נראה, בעצם אדם שהוא לא מקבל עול מלכות שמיים, אז זה יפגע בו בתפילה. לכאורה זה דבר פשוט, אבל כנראה זה לא כך פשוט. ולכן הוא אומר לו, קודם כל יש קבלת עול מלכות שמיים, אחרת זה יפסיד את עבודת התפילה. כמו שרבן אומר, בעוד משפט אחד. יש לי שאלה על זה. כן. לא הבנתי, האם אני פשוט צריך להתפלל והלחם שלי מאליו ירפא אותי, או שאני צריך לכוון על משהו? יש פה עיקרון. העיקרון הוא שאני מקבל את החיות שלי מדבר השם, שדרך התפילה. אולי דברים אחרים, אבל פה מדבר דבר השם. ברגע שאתה מחובר לשורש של הכל, אז אתה יכול, אתה צריך לחיות בתוך הגשמיות, אבל אתה כבר לא נשלט על ידי הגשמיות. אתה מעצב את הגשמיות לפי הצרכים הרוחניים שלך. אז מישהו אמר לי, אז מה, אז אפשר לאכול, אתה יודע, דבר השם מתפלל? דוריטוס. לאכול דוריטוס הייתה השאלה? צ'יטוס. צ'יטוס, סליחה. לא, אתה יודע, אני לא חושב שזה הנקודה, כי... אבל זה מה שקורה בסוף. כל העולם החרדי עובד ככה. או, יפה. יפה. תסתכל מה יצא מזה. לא כל העולם החרדי. לא כל העולם החרדי. לעולם לא ראיתי את רב שמול שפירו אוכל דוריטוס וצ'יטוס. זה בדיוק מה שאמרתי, שזה מדרגת. אבל, רגע. בצדיקים זה איך שהוא עובד. אבל, יפה. אבל אתה צודק כן בדבר אחד. אתה דבר אחד, ויש בזה באמת חידוש מאוד גדול שרבנו מדבר אלינו. ברור שהדבר הזה הוא לא בא להצדיק שאני מחובר לדבר השם, אז אחר כך איך עכשיו בדיוק היה את כל הסיפור הזה שביטלו את המס על המיצים, על... ביטלו את זה? כן, זה התבטל, זה ביטלו את זה. אתה יודע, זה לא אומר, ובאמת זה נכון, שאתה לא חייבים... יש להם את הסופר דרים, זה... בדיוק, לא חייבים... זה צומח לחזנה. לא חייבים לעבוד את השם, להיות מחובר לשורש, ועכשיו להזיק. להזיק, זה ודאי אסור לך להזיק, נשמרתם מאוד לנפשותיכם. זה לא קשור למה שאנחנו מדברים פה. יש כללה, יש כלל שנשמרתם מאוד לנפשותיכם. אבל יש פער עצום בין לא להזיק, לבין לבנות את החיים הגשמיים שלי לפי הכללים, מה שנחשב ואני יודע מה, מה שהעולם, לא משנה איזה עולם, מה שהעולם קובע כתור התנהלות בתוך הגשמיות. ודרך אגב, אנחנו מדברים פה על אוכל ועל על תפילה, אבל זה לא רק מצטמצם לדבר הזה, זה הרבה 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 יותר רחב מזה. כל ההתנהלות בעולם הגשמי, בעולם החברתי, בעולם, לא יודע, בכל העולם בעצם, יש הרבה כללים, מה שנכון, לא נכון, נהוג, לא נהוג, הגיוני, לא הגיוני, בריא. יש המון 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 התנהלויות, המון המון צורות של, אני יודע, עיצות, רעיונות, הדרכות, ויכול להיות שחלק מהם טוב, יכול להיות שחלק מהם לא טוב, אבל לא משם אתה מתחיל. אתה לא מתחיל משם. אתה קובע את המהלך הרוחני הפנימי שמקשה אותך לשם יתברך, ואז אתה תראה איך לסדר את העולם הגשמי מסביב לדבר הזה. זה עיקרון מהפך תודעה. עכשיו אנחנו... אבל לא הבנתי למה... רק שנייה, אנחנו... למה הדוריטוס לא בסדר? אני מסביר. מכיוון שאנחנו, וזה אולי ההבדל בין הגלות לבין ארץ ישראל, שאנחנו יודעים שבגלות באמת אין שום קיום או ערך או משמעות מצב הגשמי של המציאות, בארץ ישראל כן, ענפי הרי ישראל, כן, יש בזה הרבה דיבורים על זה, ולכן אנחנו יודעים שבארץ ישראל כן יש עניין לטפח ולחזק גם את הכלי הגשמי, גם של הפרט וגם של הכלל. ודאי שעניין כזה. ולכן צריך לעשות דברים שהם לא מזיקים. האם ברמת העיקרון אדם יכול להתפלל לדבר השם ולעשות לעצמו, להיות מחושר לדבר השם ולהזיק לעצמו?
כן, אבל יכול לעבוד, אבל אנחנו לא עובדים ככה, כי אין סומכים על הנס, כי אנחנו לא פועלים ככה, זה כלל יסודי. אדם יכול באמת, יש כמו שהבאתי אז את הסיפור שם עם, עם, עם ההנחה, שם, שם מברכות עם, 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 עם חנינה בן דוסה, יש עוד סיפורים, ש... מי זה שלח לחובה ואליהו התעדבן עליו? רבי טרפון זה היה בהתחלה ברכות. נחמן. מי, מה? לא זוכר, לא משנה. גם בקידוש, יש לנו איזה קרפות. זאת אומרת, אתה יכול, אם אתה מספיק צדיק ואתה מספיק מחובר לדבר השם, אתה יכול לעבור גם במקומות המסוכנים. זה לא נכון. זאת אומרת, זה לא נכון להתנהל ככה, גם אם זה יעבוד לך. זה לא נכון. כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנתנהל במהות. כי אתה אומר, אבל הוא יסתסק בבריאות במקום בתורה. לא רק זה, כי זה לא נכון. כי זה לא נכון. כי זה לא נכון. כי הקדוש ברוך הוא ברא אותנו וברא את העולם, הוא לא רוצה שנתנהל מתוך העולם הסתמכות על ניסים. למרות שניסים קורים, ובוודאי ניסים קורים לצדיקים, ולכאורה הצדיקים יכולים לאכול דוריטוס וכל השפיות ודברים יותר גרועים, אבל זה לא נכון להתנהל ככה. נכון, לא יקרה להם כלום, הם מחוברים לדבר השם, אבל זה לא נכון. אבל אם הנקודה של לחם המים זה לשבור את העניין של הרפואות, אז למה שלא נגיד שללכת לקיצון השני, ללכת למקומות שהכי לא מושכים רפואה, זה יהיה הכי עדות לתיקון הזה. לחם ומים זה לא לשבור את הרפואות, זה לא העיקרון. העיקרון הוא שאני לא משועבד או לא נעול בתוך המציאות של העולם. אז העולם יכול לרפא אותי, העולם הגשמי יכול לרפא אותי בעצם מאוד מסוים, ולא בלחם ומים. אז אני אוכל לחם ומים, אתה אומר למה לא לאכול דוריטוס? אז זה מה שברתי עכשיו. כי אין עניין שאדם, אני אראה שאני לא משועבד לגשמיות ואני אלך לחורבה שמת ליפול, אלך למקום שיש נחשים ועקרבים, המציאות לא יכולה לגעת בי. איך אמר שם רב חנינא בן דוסי? לא הערוד ממית, החטא ממית. זה נכון, אבל כתור מהלך כללי בעולם, אנחנו לא חיים ככה ואנחנו לא מצווים לחיות ככה, ואסור, הפוך, אסור לא לחיות ככה. אז זה יכול לעבוד, אבל להסתמך על נס, זאת אומרת, אדם יפעל במקום של נזק, איפה שזה מקום מסוכן, לא משנה במה, במו, ויסמוך על החיבור של הדבר השם, יכול להיות שזה יעבוד, אבל לא ככה מתנהלים במציאות. אבל החיבור לדבר השם, הוא לא מפריד, יש את הטבע ויש את החיבור לדבר השם. זה לא דבר השם שאבטיח יותר בריא מדוריטוס? זה לא דבר השם שאם אני... כן, אבל שוב. שאם אני אעשה פעילות דוריטוס. שאם אני אעשה פעילות גופנית, אני בריא אותה. זה מלאכים. זה דבר השם. דרך מלאכים. נכון, אבל זה בדיוק מה שאני מסביר לך. שהחיסרון בזה, שברור שבעיקרון אתה צודק, אבל החיסרון הוא שאז אתה צריך ללכת בדיוק כמו שראינו בגמרא בבבא קמא, אתה צריך בדיוק, רק עשב אחד יכול לרפא אותך. אתה רוצה להיכנס למהלך הזה? רק עשב אחד יכול לרפא אותך, שאר הסבים לא יכולים. העולם של הטבע הוא עולם, זה לא סתם, זה כבר אמרתי את זה, זה לא סתם נקרא מדעים מדויקים, כי מאוד מדויק. אתה משנה משהו במולקולה, מולקולה מפה ומשם, לא יודע, מעלה אחת, הכל לא יעבוד. זה עובד, זה מכונה מאוד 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 מדויקת, הכל מהשם, אבל זה עובד רק אם אתה בדיוק חי את הדבר הזה, אם אתה, אין לך מרחב. אני מגזים קצת, כי יש דברים, אתה יכול לאכול גם תפוז וגם תפוח, לא יודע, זה גם טוב. בסדר, יש מרחב מסוים, אבל בגדול הוא מאוד מאוד מקובע, כך הוא עובד, ולכן צריך להשתחרר מזה. צריך אדם להתחיל בתוך הגשמיות, אבל להיות משוחרר מזה. הרמב"ם כן מביא רשימה של דברים מאוד מדויקים שאתה צריך לאכול, ובקיץ ככה, בחורף ככה. בסדר. אתה אמרת רק, זה לא חייב להתעכב אם אתה לא עושה, אבל זה לא... אתה מדבר על אכילה, פה מדובר על רפואה, ולא מדבר על זה שיש, כאילו, שוב, גם באוכל יש דבר השם. לגמרי. למה דווקא הלכנו ללחם במים פה? מה התיקון לזה? יש עוד תורה שלנו. שנייה. למה ללכת דווקא בלחם ומים? לחם ומים פה זה, כי זה הפסוק, לחם ומים אמרתי זה דוגמה, לחם ומים זה משהו כללי למזון ושתייה. רבנו רוצה להגיד שאתה יכול להתרפות על ידי לחם ומים. נכון, מדובר פה על רפואה, אני מרחיב את זה
שאר תחומים, אבל הסברתי גם למה הרבי בואו מדבר על רפואה, אבל דיכאון זה דבר באופן כללי קשור לכל ההתנהלות שלנו בעולם. אבל אם הוא יתחבר לשורש, אז למה לרדת חזרה בשביל הרפואה למשהו גשמי? כי אנחנו לא מלאכים. כי זה ככה קורה כאילו, מה? המלאך של הטבע זה לא המלאך של המלאכים, אנחנו לא אמורים להתחבר. לא, המלאכים לא אוכלים. מה הוא שואל? הוא שואל למה כבר התחברת לדבר השם, מה אתה צריך לחם במים? דיברנו על זה, כי אנחנו לא מלאכים, אנחנו בני אדם, ובני אדם צריכים לאכול. למה בני אדם צריכים לאכול? לא יודע, ככה השם ברא אותם. לא, לא אומר שבן אדם הפסיק לאכול, אבל שלא תגיע המחלה לצורך הדוגמה. שמה? שלא תגיע המחלה בכלל, כי... או שתתרדל. זה מה שרבנו אומר בהמשך. יש פה מבנה. קודם כל, בשלב הזה אנחנו נמצאים במקום שברגע שאתה מתרפא בלחם ומים ודרך דבר השם התפילה, אז קודם כל אתה משתחרר מהמקובעות לטבע, שהטבע לא שולט עליך, אתה בטבע, אבל לא הוא שולט עליך, זה קודם כל. אחרי זה רבינו יגיד, יש עוד משהו, שאתה יכול למנוע את הבעיה לפני שנוצר. אבל בסדר, זה השלב הבא. נראה לי שמה שבני שואל זה למה צריך להגיע חזרה ללחם ומים. מספיק שאני אתפלל עכשיו, ושהשם לא יביא לי מחלה. זה בדיוק מה שמסביר. מכיוון שהקדוש פה, התורה הזאת בנויה על כך שאנחנו לא מלאכים. וההבדל בין מלאך לבין בן אדם זה שמלאך לא פועל בתוך הגשמיות, ואנחנו כן, ולכן הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו, הפעולה שלנו וגם פעולת הרפואה, היא תהיה פעולה בתוך הטבע, בתוך המציאות. רק אתה משוחרר מהכללים של הטבע, אבל בתוך הטבע. ומלאכים לא, הם לא מחוברים לטבע, זה כל התורה הזאת. לא רוצים שנהיה מלאכים, רוצים שנהיה בני אדם, צדיקים. טוב, זה, כל זה היה הקדמה ליוד. אז רבן אומר בסדר, אז יש את העניין של עבודת התפילה, ו... אבל יש שלושה דברים שמפסידים את עבודת התפילה, וזה אל תהיה בז לכל אדם, עבודה זרה, שמירת הברית. ולמה זה מפסיד כל הדברים האלו, למה הם מפסידים את עבודת התפילה? מכיוון שהם מכניסים אותך לעבדות אחרת. אתה עובד, אבל אתה לא תעבוד. עבודה מול השם, ברור שכשאנחנו קוראים לתפילה ועבדתם את השם אלוקיכם, אז כרוך בזה שני דברים. אחד, שזה עבודה, באמת צריך להתאמץ, שתפילה זה דבר שצריך להשקיע בזה. אבל הדבר השני שכרוך בזה, זה שאנחנו מתמסרים ומתבטלים מול השם ילברה. אנחנו נהיה בחינה של עבדים. עבדי הם. זה כדי שאדם יתפלל, וכדי שאדם באמת ישקיע בעבודת התפילה, הוא צריך להבין שהקדוש ברוך הוא, הגורל שלו, זה בידי שמיים, בידי השם. כמו שהעבד יודע שהגורל שלו וכל מה שקורה איתו, זה תלוי באדון, אז ככה האדם צריך לדעת שכל מה שקשור אליו ותלוי בהשם, כל בידי שמיים. אדם שאין לו את התודעה הזאת, אין לו את ההרגשה הזאת, ודיברנו על זה הרבה, אז ברור שהתפילה שלו תהיה ככה ככה, כי זה לא באמת, הוא לא באמת, החיים שלו לא באמת תלויים בזה. שהאדם יודע שעכשיו הכל אצלו בגש וברוך נהיה תלוי באיך הוא מדבר עם השם, אז היא תהיה לא מזוזלת, כמו שרבן אומר, מזזרי. הוא לא יוצא להתפלל מהר, הוא רוצה להתפלל יותר לה. תן לי עוד שעה מול האחראי על הגורל שלי. אז זה שניהם כרוכים במילה הזאת, או במילה של ועבד את זה. אומר הרבי שיש שלוש דברים, שלוש עבודות, הוא קורא לזה, שלוש מידות, שבה האדם יעבד, זה יגרום לו התנהלויות שיגרמו לו לאבד את המיקוד הזה, את הביטול הזה מול השם יתברך, ובעצם יפילו אותו לתוך ביטול כלפי מישהו אחר, עבודה כלפי מישהו אחר. מה עם שלושת הדברים? אחד זה אל תהיה בז לכל אדם, שלא לבזות שום אדם. מה זאת אומרת אל תהיה בז לכל אדם? להעריך וליקר את המיוחדות שיש בכל אדם ואדם, ואת
נקודה שיש בו, שזה נקודה מיוחדת שיש רק בו, ואת הכוח, את הפוטנציאל שיש לאותו בן אדם, כדי באמת להיות מלך, כדי להיות צדיק. רואים שאחרי זה שרבי מפרט יותר, שהשורש לדבר הזה זה אחרי יוסף, שהם לא זיהו את הנקודה הזאת אצל יוסף, והם לא חשבו שהוא ראוי להיות מלך. בסדר, אצל השדיק, ודאי שאדם שהוא לא מקבל את ה... לא מבין את הכוח, את הנקודה המיוחדת של הצדיק, זה במיוחד נכון. אבל זה לא רק שם, זה כל אחד ואחד. צריך לדעת, כמו שהרבי מסביר בתורה למד דלת, שכל אחד ואחד יש לו איזו נקודה מיוחדת, שאני צריך לדעת שהוא יש לו את הנקודה הזאת, ולי אין את זה, צריך לקבל ממנו. למה אני בז לו? אולי יש נקודות אחרות שיש לי, אבל יש משהו מיוחד. כל אדם אדם נברא, על פי כך נברא אדם יחידי. כל אדם הוא אחד מיוחד, ואי אפשר להחליט אותו, אני לא תחליט. זה נקודה אחת. איך זה לוקח אותך? בסדר. אם זה מישהו אחר, אז זה עושה אותו רבית. שנייה. קודם כל, זה אל תהיה בז לכל אדם. אדם שיהיה בז לכל אדם, זה הרבי אומר אחר כך, אין לו את הדבר הזה, אז מה יקרה לו? הוא ייפול לבחינה של עבדות, כמו שרואים אצל אחי יוסף, שביזו אותו ולא האמינו שהוא יהיה מלך, ואז נפלו לבחינת עבדות. ואומרים לו, הננו לך עבדים. בסדר, לא, עוד לא מסבירים למה, רק קובעים את הנקודה. ותכף נסביר למה. נקודה השנייה, אז זה נקודה של עבודה זרה, ש... אדם שאין לו, מה זה עבודה זרה? עבודה זרה, אז זה שיכול להיות עבודה זרה ממש כפשוטו, אבל יש עבודה זרה שהאמונה לא בשלמות, שזה כמו שמה שאמרתי קודם, עבודה היא לא בשלמות, האמונה בהשם הוא לא בשלמות, אז ברור שהוא לא לגמרי רואה בהשם את ה... את הכוח שמנהיג את העולם באופן בלעדי. אז מה יקרה לבן אדם כזה? זה כבר יותר קשה, יותר קל להאמין. אז עם אלה הוא ייפול לעבדות. שרבי מביא אחר כך שהעניין של מצרים זה מקום של ארץ מצרים מלאה גילולים ועבודה זרה, וכן נקראת בית עבדים. זה מעניין, זה חידוש גדול. אני יושב ולוקח מה שרציתי אתכם מארץ מצרים, מבית עבדים, בפשטות הייתי אומר, למה מצרים נקראת בית עבדים? היו מלא עבדים, במיוחד לעם ישראל. היו שם עבדים. אבל פה הרבי אומר, זה כמעט הפוך. למה יש הרבה עבדים במצרים? לא, כי כן, כי המקום עצמו במהות הוא מקום של עבדות. למה הוא מקום של עבדות? כי הוא מקום של עבודה זרה וגילולית. עכשיו, במיוחד במצרים, מה, לא, עבודה זרה היה בכל העולם. למה דווקא במצרים? כי במצרים היה משהו נוסף, או הייתי אומר, לא יודע, משהו נוסף, או זה כל כרוך ביחד. שעבודה זרה שם הוא כרוך בכישוף. זה היה המקום של הכישוף. נכון? זה חזר לומרים, אתה בהתחלה פרו, אמר למשה, מה, אתה עושה לי דרווינים? אתה יודע, אתה מביא כישוף לפה, למצרים? זה פה... כל הים. כבן אתה מכניס ל... כבן, פה זה... אז הוא חשב שהוא עושה עליו כישוף, באמת בהתחלה לא שום בעיה לעשות את החרטורים שקצ'אטם עשו את הפתקים. אבל מה הנקודה של כישוף? למה זה נכון בכל העבודה הזרה, אבל זה במיוחד נכון בכישוף? מה זה כישוף? כישוף זה בעצם, אתה מכריח את המציאות, יש לך כוחות, כוחות אטומה, אתה מכריח... ממש מכריע את המציאות להתנהל כמו שאתה רוצה. זאת אומרת, אין פה בחירה חופשית, לא של בני אדם ולא של המציאות הגשמית העתידית. כמו שאמרתי קודם על הטבע, על המדע, שזה מדע מדויק, אז הכישוף הוא עוד יותר מדויק במרכאות כפולות. מדויק הוא בלי מרכאות כפולות. זאת אומרת, זה יוצא מציאות שזה מכריח את המציאות. כל מצרים מתנהל לפי הדבר הזה. גם עבודה זרה שלהם היה קשור לדבר הזה. זאת אומרת, הכל היה מאוד מאוד, ההפך מבחירה חופשית. הכל היה מאוד מכוון, מאוד מתוכנת. זה מקום של עבדות. זה מקום שאין
התורה זה הפוך, התורה זה אין בן חורין למי שעוסק בתורה. עבדות אפשר להיות רק מול השם, ביטול, אבל לא מול איזושהי מערכת שהיא מערכת מכנית, מכנית, רוחנית, אבל זה מצרים, זה המהות של מצרים. מצרים זה מקום של עבדות, הכל מכוון, הכל חייב להיות בצורה מסוימת, ומילא זה מקום שגם אנשים מכניסים אותם למשפצת הזאת, בלי שום בעיה. כי כולם במשפצת הזאת, כולם, גם הפרו הוא כאילו התנין הגדול, הוא גם צריך להתנהל בדיוק ככה, בדיוק ככה, ויש כל כך הרבה. דרך אגב, הדבר הזה יכול גם להיכנס, צריך מאוד להיזהר, כי התודעה הזאת של העבדות הוא יכול לחלחל פנימה גם לקדושה. יש לפעמים אנשים צריך מאוד מאוד להיזהר, ויש נגיד כל מיני, נגיד זה ככה בצורה עדינה, שיש כל מיני התנהלויות, לא מדבר עכשיו על הלכה, אבל כל מיני סגולות ודברים, בעיקר בסוג של מקובלים, לא באמת במקובלים הצדיקים, אבל שאתה בדיוק תיזהר, אל תזכר, תיזהר, תיזהר, אתה יודע, הכל כזה, כל דבר זה, אתה יודע, אתה יודע מה אני מתכוון, מה אני מרמה, שכל דבר אתה בדיוק חייב לעשות ככה, רגע, רגע, תחכה, יש הלכה, יש אולי דברים טובים, יש סגולות, יש רעיונות, יש עצות, אבל העולם הרבה יותר שוחרר מזה. מי שנכנס לתוך אובססיה כזאת, שלא בדיוק עשה ככה, ולא בדיוק עשה ככה, ולא ככה, וזה, ושוב, אני לא מדבר על ההלכה, אז הוא גם נכנס לסוג של עבדות. יש, המציאות היא הרבה יותר פתוחה מזה. יש השם. כשאתה משבד את עצמך לכל דבר אחר, כמובן, יש דבר השם. אבל כשאתה משבד את עצמך לכל דבר אחר, אתה בסכנה. אתה בסכנה שאתה תפסיד את עבודת התפילה. מכיוון שעבודת התפילה מחייב שאתה מבין שום דבר לא משבד אותך חוץ מרצון השם. זה דבר היחידי שמשבד אותך. ולכן אדם שנופל, האמונה שלו זה לא בשלמות. מצרים זה דוגמה קיצונית לזה, אמונה בשלמות בדברים אחרים. אז ברור שהוא לא יכול להתפלל, אי אפשר להתפלל מהמקום הזה. דרך אגב, טוב, אני אגיד לזה עוד רגע. עכשיו מה הדבר השלישי? זה פה קצת חידוש. דבר שלישי זה העניין של פגם הברית. רגע, פגם הברית כבר נתקלנו בזה, נכון? נתקלנו בזה במה שמפסיד את הלב. פה, שם אבל זה נקרא תאווה. פה זה נקרא מידה. אז שמירת הברית על מי שאינו שומר דברי קרוי, אז זה הוא מגיע לעבדות, זה הכי קל להבין במובן מסוים. כי הוא נהיה, למי הוא נהיה עבד? נתן, גם שם זה נקרא מידה. לתקן שלוש מידות אלו על ידי הדרך. פה זה עבודות. כן, אבל שם זה מידה ועבודות, ושם זה מידה ותאוות. אבל עכשיו עוד רגע נדבר על זה. ולמה פגם הברית מפסיד את עבודת התפילה? מכיוון ש... אתה עבד לתאוות, כן? זה דבר הכי פשוט. אתה עבד לתאוות, אמנם יש תאוות אחרות, אפשר לשאול למה דווקא זה מפסיד את עבודת התפילה. לא ראינו, בעצם הכל מפסיד את עבודות, ודאי התאוות אחרות גם מפסידות את עבודת התפילה, אבל פה אחי, פה אדם אחי נפל למקום של שיעבוד, ולכן הוא לא יכול להתפלל. עכשיו נחזור רגע אחד אחורה, מה הדבר הראשון? אמרנו, אל תהיה בז לאדם, אתה מבזה, אתה לא מכיר את הנקודה המיוחדת אצל השני, אז זה גם מפיל אותך לעבדות. למה? מכיוון שלהכיר בנקודה המיוחדת של השני, ושזה מיוחד, ויש לו רק את הנקודה הזאת, זה בעצם להכיר ביכולת של הקדוש ברוך הוא, שכבר חז"ל אמרו, הקדוש ברוך הוא לא כמו כל אומן אחר, שכל מי שהוא יוצר הוא יחידי, אחד מיוחד יחידי, וזה באמת המשנה בסנהדרין, לפי כף אדם נברא יחידי, כשם שדעותיהם שונות כף פרצופיהם, כשם שפרצופיהם שונים שונות כף דעותיהם שונות. הקדוש ברוך הוא יוצר כל אחד ואחד מיוחד. ברגע שאתה לא מכיר בדבר הזה, אתה בעצם נחסרת ביכולת שלך לקבל את העליונות המוחלטת של הקדוש ברוך הוא, אתה בז לו, כי לא נראה לך שהוא באמת מיוחד, אז אתה בז לו, אבל הוא נברא בצלם.
הוא נברא כמשהו מיוחד שקדוש ברוך הוא ברא אותו רק בצורה כזאת, אין אף אחד אחר דומה לזה באיזשהו מקום. אתה מפקפק או נחלש בעבדות שלך מול השם יתברך, באופן טבעי אתה, הלא בתך אתה בז לו כי אתה חושב שאתה יותר חשוב ממנו. זה כאילו אנטי עבדות, אני אמלוך, אנא אמלוך, בחינה של אבי מלך, הוא לא רציני, אני, איך אמרו האחים של יוסף, הוא יכול להיות מלך, אנחנו יכולים להיות מלכים, באמת, היה להם איזה נקודה של גדלות, האחים, אף על פי כן, כשאתה מתחיל בדבר הזה, אתה בסוף נגמר, אתה מתחיל בשמה, אבל ברור שאדם שעובד את עצמו, אז בסוף הוא ייפול לעבדות, הוא יהיה עבד לכולם, אותו אתה בז, ויבוא איזה מישהו שהוא יותר כאילו ראוי, אז תגיד, זה מישהו שראוי, ובסוף אתה תבטל את עצמך אליו, בסוף אתה תהיה עבד, לא משנה למי. פה זה כביכול החוש הומור של הקדוש ברוך הוא, שהם יהיו עבדים לא לפרעה, הם יהיו עבדים לאותו אחד שאמרו שהוא לא ראוי למלוך. בסדר, זה הקדוש ברוך הוא ככה, הקיצה כזאת, מסדר את זה. הסיפור היה יכול להגיע גם כן, היה אותו סיפור אם היו נהיים עבדים לפרעה. ואז יוסף היה בא ומציל אותם. אתה לא מכבד את הנקודה באדם. אתה לא מכבד את עצמך. אתה לא מכבד את הנקודה באדם, בסוף אתה לא מכבד את עצמך, בסוף אתה לא מכיר את הנקודה ההנהגה האלוקית של הכל, בסוף אתה תיפול למקום של עבדות. והעבדות הזאת, בין אם זה עבדות לתאוות, בין אם זה עבדות למערכות הקשוחות של העבודה הזרה ושל הקישוף, ובין אם זה לעבדות שהיא בסוף מריצה את התרבות הסלבים, אני יודע, אתה כולך עבד למשהו כזה, בסוף אתה כנוע או מבוטל לפני משהו אחר, ולפני הקדוש ברוך הוא אתה, אין לך את היכולת לקבל, להתבטל כלפיו. הביטול הקדוש ברוך הוא מחייב שחרור מכל העבדויות האחרות. עכשיו ברור שזה לא שחור לבן, זה הכל על רצף, יש קצת יותר, אבל ככל שאתה משתחרר מהעבדויות האלו, אתה תוכל לעמוד מול השם. עכשיו בא, רגע, שאלה מתבקשת, שואל אותו אביור הליקוטים, זה לא שאלה שלי, רגע, אבל למה הרבי כבר אמר שהעניין של הפגם הברית זה מפסיד את היראה שלמה, לכן זה פוגע בלב, אז ממילא אתה לא תגיע לתפילה, אבל כל יכולת להגיע לתפילה זה תלוי בזה שיש לך, תיקנת את העירה שלמה, ואז אתה נוצר מלאך, והמלאך משפיע נבואה ויש תפילה, זה נצר בפגם הברית, זה כבר אמרת לי שזה פוגע בשלב הרבה יותר קודם, אז למה צריך להגיד עוד פעם שזה פוגע בתפילה? זה פוגע בתפילה בשלב יותר ראשוני, ואז באמת אומר הרב נחמן, חידוש גדול, הוא אומר ש... אבל זה בעצם כבר אמרנו את זה, גם הרב ניר דיבר על זה וגם דיברנו על זה כולנו, שהנקודה הזאת של שלושת התאוות בשלב הקודם זה שלושה תחומים של פעילות שהם לא רעים במהות, כל אחד מהם יש יכולת של תיקון, ברכת השם היא תעשיר, כל אחד מהם, גם הממון, גם האוכל וגם הברית, אפשר להעלות את זה, אפשר לתקן את זה, אפשר להביא את זה לקדושה, אפשר לעבוד עם זה בקדושה. לכן שמה, בתאוות האלו, זה יפגע בלב, אבל זה לא חייב לפגוע בלב. ההפך, זה יכול לחזק את הלב, יכול לחזק את העירה שלמה. כל הדברים האלו נמצאים בלב, אם אדם באמת יתקן אותם ויעבוד איתם נכון, אז זה יחזק את הלב שלו, לא יפיל את הלב. אבל הפגם הברית שמדובר פה, לא מדובר על וראי חיים עם אישה אשר אהבת, לא מדובר על התיקון של הברית, מכיוון שהדוגמה שהרבי מביא זה דוגמה של חם, זה דוגמה של פגם הברית, מי שפוגם בו בחינת עבדות, בחינת חם, שנאמר בו ארור כנען עבד עבדים יהיה לך, שם זה הפגם הברית שהיא בשורש, ברע, בדבר שאין בו תיקון, לא משלב מה שבדיוק היה שם בין חם עם כנען, גם לא ברור, אבל שם זה הפגם הברית ברובד הכי בהמתי, הכי נמוך, הכי אין בו תיקון. זאת אומרת הברית זה דבר שאתה יכול לבנות איתו את הלב,
או להרוס איתו את הלב. אבל זה מדובר, שם מדובר על אותו בחינה של הברית שהוא רע, שאין בו תיקון, שיש לו תיקון. הוא לא טוב, אבל אתה יכול להפוך אותו לטוב. פה, אתה מסיד את התפילה, מפיל אותך לעבדות, מדובר על הפגם הברית הרע, שאין בו תיקון. מה זה אומר? כי פה מדובר על הסיפור של קנן, או סתם מדובר על פגם הברית. זה אומר שפה, אז כשאתה נופל... זה בן אדם שכבר מתפלל לכאורה. מה? זה בן אדם שלכאורה כבר מתפלל, זה משהו שהוא... הוא מתפלל, ואז הוא בן אדם שמתפלל, אבל הוא בן אדם שיש גם בנושא של פגם הברית, יש דברים שהם ברי תיקון, יש דברים שאתה יכול להעלות אותם, יש דברים שצריך להעלות אותם, ויש דברים שאתה לא יכול להעלות אותם, אתה נופל למקום האלו של פגם הברית, אז שמה אין לך מה לעשות, שמה זה יפסיד את עבודת התפילה, גם אם הלב שלך בסדר, מדובר בן אדם שהתפלל, בשלב הקודם הוא חי את ה... הוא הצליח לתקן, הוא הצליח לפעול בקדושה מסוימת בברית, ואז הוא יכול להתפלל, אבל פה יש עוד משוכה שצריך לעבור אותו. וזה דווקא בברית, בדברים אחרים, בתאוות אחרות, תמיד אפשר יהיה לתקן אותם, תמיד אפשר יהיה, לא יודע, תמיד זה במישור של הלב. אז מה הכוונה שצריך לצאת משלוש עבודות האלו? אם אתה יוצא מהם, אז כנראה שאפשר לתקן אותם. כן. אז גם את הזאת השתאון של לרוב קנן, זה גם אפשר, כאילו. כן. זה ברור, בסוף, אבל מה שאני רוצה להגיד בזה שהמקום בברית שהוא או בונה את הלב או פוגע בלב זה פן אחד, או זה מרחב מסוים של הברית, במקום שזה דבר שהוא לא בר תיקון, לא בר תיקון זה לא מניע נכונה, אבל זה רע מוחלט, לא סוג של אמצע כזה שאתה יכול למשוך לפה, אז זה רע מוחלט, שם זה יפגע בך בתפילה, שם זה יכניס אותך לעבדות, שיהיה לך אחר כך קשה להתפלל מהמקום הזה. טוב, בסדר, צריך עוד טיפה לחדד את הנקודה הזאת בסוף, אבל רק... טוב. רציתי להגיד הפוך אולי, לא? מה? אומר שמירת הברית כראוי.